אוקיי, אז מה קורה חברים? שלום, קוראים לי אראל, אני חדש ביוטיוב. למי שלא מכיר את הערוץ. אני קוראים לי אראל, אני בן 10. זה הסרטון פורטנייט הראשון שלי. למי ששואל, אני משחק מהטלפון, סתם. אבל חיברתי שלט. אז אל תדאגים. לא שיחקתי כבר איזה חודש, אז אני לא הכי טוב. אם פתאום אני לא יודע לעשות אדיטים, אז לא שיחקתי חודש, אז כאילו צריך להתאמן גם. אם אתם רוצים שאני אעשה סרטון שאתם עכשיו בתגובות ישאלו שאלות ואני אענה לכם, אז עכשיו תרשמו שאלות. ולפני הכל, קודם כל, אם אתם יכולים, תיתנו לייק, תירשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון אם אתם רוצים עוד תוכן של פורטנייט. ואם אתם רוצים למשל משחקים אחרים, אז תרשמו בתגובות ואני אוכל גם לעשות, לא רק פורטנייט. התחלנו. וואו, שיחקתי מלא זמן. וואו. הנה. עכשיו זה בלי תקיעות. התחלנו. איפה אתם אומרים לנחות? אני אומר לנחת. מה זה? הנה. אחת. נקפוץ עכשיו. אני יודע שזה קצת עם תקיעות, אבל בסרטון הבא אני אסדר את זה, אל תדאגו, זה לא יהיה ככה כבר. יאללה, בואו נתחיל. שמעתי שיש כזה דבר בונקר, הנה שהוא אמור להיפתח מתישהו באמצע המשחק. נראה את זה אחר כך. עכשיו בואו נמצא מקום. בסרטון הזה אני רק רוצה לשחק, ואם אתם רוצים שאלות או משהו, פשוט תרשמו בתגובות, ובסרטון הבא, או שאתם רוצים שנעשה משחקים אחרים, ובסרטון הבא אם אתם תרצו נעשה סרטון שאלות תשובות. אני חושב שזה מוקדם, לא הספקנו להכיר. ולא בטוח שבכלל תאהבו את מה שאני עושה, אבל אם אתם רוצים פשוט תרשמו בתגובות. מה זה השוטגן הזה? נכון, זה מהעונה הקודמת. לרגע לא זיהיתי. ראיתי סרטון שזה אתה יכול ללכת איתו על המים או משהו כזה, ושהוא עושה אותך לריצה בלתי מוגבלת לכמות זמן. בוא נחצוב, עצים. בוא נעלה לפה, לגג. זה לא כמו הער מצ'פטר 4? דומה לו. עוד כזה של הריצה. יריות. אז בקיצור, אם אתם תרצו שאני אעשה סרטון על עוד תכנים חוץ מפורטנייט, או סרטון שאלות תשובות, פשוט תגידו ואני אנסה לעשות את זה. אני אוהבת עלות ככה. סודה. רגע, יש פה תיבות? כן. נראה את זה. את זה אני לא אוהב. אתה ממש שמגן עליך. לא, אני אוהב את זה. ככה שישה. בוא נראה, יש פה משהו? לא. עוד מדקיט. אוקיי. תגיבו לי בתגובות אם אהבתם, אם אתם רוצים שאני אמשיך לעשות סרטון של פורטנייט, או שאתם רוצים שאני אעשה גם משחקים אחרים. אני יכול לשחק לא רק פורטנייט. פשוט תגידו בתגובות. אני תמיד קורא, אל תדאגו. ואני רק אומר שבכל סרטון אני אגיד שם של מישהו שרשם, בכל תחילת סרטון אני אגיד שם של מישהו שהוא רשם בתגובות שהוא נתן לייק והפעיל את הפעמון. זה יהיה סוג של תגובה יומית כזאת.
אני פשוט אגיד את השם של מי שרשם, והוא יופיע בכל תחילת סרטון. כל פעם יהיה מישהו אחר, אם תגיבו. לא בטוח שבכלל תגיבו בתגובות, אבל כאילו אם יהיה אז אני אגיד. אז תשימו לב לזה. מדקי, יש לי כבר 3. פול מדקי. מת. טוב שלי. תרשמו בתגובות מה לפי דעתכם מהנשק הכי טוב בעונה החדשה. אני לא הספקתי כל כך להכיר את הנשקים, אבל נכיר תוך כדי ונחשוב. שמעתי שיש כזאת גיטרה מעופפת. לא יודע. הנה, בלי כוונת השוטגן, יופי. מה זה? שמעתי שאפשר להתאפס על רכבים. בואו ניקח, מה אני אגיד לכם. אם אתם רוצים שכאילו אני אעשה במפה של הרילוד, גם אם זה רק לזוגות, אני יכול לנסות להיות לבד, זה גם יהיה יותר קשה. אני נגד זוגות. אני יכול לנסות את זה, וכן. אני מקווה שתאהבו את התוכן שאני אעשה, ואני רוצה לספר לכם שעכשיו בחופש הגדול אני אשתדל לעלות סרטון כל יום. אנחנו עכשיו התחלנו אתגר לנסות לעלות סרטון כל יום. לא בטוח שאני אצליח כי יש לי דברים לעשות בחופש, אבל אני אנסה. אם אתם רוצים גם, אז תרשמו בתגובות שאתם רוצים, ואז אפשר גם. ואז אני ידע שאתם גם רוצים, אז אני אתאמץ יותר, כאילו, לעשות את הדברים. אבל כן, אני אנסה. למה לא? לא צריך פה כלום. טוב, יאללה, בוא נעזוב קצת את האזור. ככה זה יורד? ככה אפשר לזוז עם זה. רגע, שאני מכוון. זה מרים אותי למעלה ככה. ושאני יורד זה פשוט דוחף אותי קדימה. וגם אפשר להרביץ עם זה. פעם. ופעם. מה קורה אם אני קופץ ועושה? זה אותו דבר. טוב. יאללה. בוא נראה איזה כוונת. מה זה? מה קורה אם אני לוחץ? זה הופך לרגיל. אני מעדיף את זה ככה. זה כאילו מראה לי נשקים או בן אדם, נכון? הנה, למשל בוא נראה אם אני רואה נשק או משהו. בוא נראה שם. הנה, זה גם מראה רכבים, זה מסמן אותם בצבע אדום. בוא נראה. התיבות זה לא מסמן. כנראה שגם נשקים, כי זה נשק שם, לא? בניות. לא. ויש מצב שזה מסמן נשקים, בוא נראה. בוא נזרוק נגיד את הנשק שלי. לא, זה הנשק עם הסימון, איזה... נוריד את זה למשל. לא, זה לא מסמן נשקים. אבל כאילו מכוניות ואנשים זה מסמן באדום, אבל זה טוב. זה מביא מלא חיים, לא? בוא נראה מה זה עושה. אני חושב שזה מלא חיים. כן. עכשיו אני אסתובב עם זה סתם, כי... עכשיו כאילו אם יראו בי, אז זה יוסיף לי. יאללה, בוא נראה אם יש פה... שמעתי שזה גם מוריד לאנשים 100. והייתי בסרטון. אין עם זה פול דמג', נכון? איזה מזל. יש פה צעדים. בוא ננסה לפגוע בו. לא הצלחנו. וואו. איזה הריגה, איזה קיל. אם אתם רוצים כאילו שאני אעשה סרטון עם אתגרים, למשל, רק אם אני מנחש מה יצא לי בתיבה אני יכול לקחת אותו. הנה, זה מסמן אנשים. או למשל, מותר לי להרים רק נשק אחד, מותר לי להיות רק עם שוטגן, מותר לי להיות רק עם נשקים אפורים, מותר לי להיות רק עם נשקים לג'נדרים, הבנתם? בסגנון הזה. אז כאילו אם אתם רוצים, תרשמו בתגובות, ואולי תרשמו גם איזה אתגרים אם אתם רוצים. שאני אדע מה אתם רוצים. אני
חושב שאחרי המשחק הזה נסיים פה, כי זה משחק ארוך. אני חושב שזה מספיק לסרטון ראשון, אל תדאגו, מחר יהיה יותר משחקים. ופי, יאללה. איפה הם? זהו שם? יש שם בניות, בוא נראה. אני מבסס את הבניות. אני חושב שאין שם בן אדם. מכוון סנייפר. לא הסכמתי. פגוע 100. בוא נתפוס אותו. הוא בורח לנו. one shot. פגוע 100. חייבים לתפוס אותו. שיט. שיט, אני מת. אני מת. אני מת. יואו. הרגתי אותו. אני בורח. למה אין לי חיים? בוא נתין. איזה מזל היה לי. אמרתי לכם, לא שיחקתי הרבה זמן, אני לא יודע. איזה מעצבן זה. אני אתעצבן על זה כל כך. אמרתי לכם, לא שיחקתי הרבה זמן, ראיתם גם עכשיו. לא הייתי הכי טוב בעולם, מה שנקרא. לא הייתי הכי טוב. אבל אל תדאגו עם הזמן, אנחנו נחזור לשחק ואני אשתפר. אני יותר... מעדיף יותר את זה. אני חושב שזה מוריד אפילו יותר. מהסנייפר. אלו, סליחה, הסנייפר מוריד בערך 116, לא? ולא זה מוריד 200, אני חושב. מעניין כמה זה מוריד לראש, או שזה אותו דבר פשוט. עוד פעם יש לנו את התקיעות. פשוט צריך לעצור ולעשות ככה. פום, פום. אז כן, אם אתם רוצים אתגרים, כמו שאמרתי מקודם, אם אתם רוצים כאילו, אם אתם רוצים שאני אעשה למשל סרטון על שמעתי שבעונה הבאה יהיה מרוול, ואני ממש רוצה שזה יהיה כבר, כי שיחקתי גם במרוול הקודם. לא פגענו. לא פגענו. איזה גרוע אני. מת! למרות שהייתי מה זה גרוע. ראיתם, לא שיחקתי הרבה זמן לפי הרחמה. בוא נשים את זה. ניקח את זה ונברח. איזה מזל. אין לי כוח לרכב עכשיו. די בתקיעות. אל תדאגו, אני אסדר את התקיעות לפעם הבאה. פשוט אני בחדר ואין לי אינטרנט. פעם הבאה אני... זה. טוב, יאללה, טופ 22. מה אתם אומרים, ננצח? מעניין אותי אם ננצח. אתם אומרים ננצח? אני לא יודע אם ננצח. אני מקווה שכן. אני רוצה לקרב, לאקשן. לאקשן. ופום. הבנתי איך משתמשים בנשק הזה. נשק חזק. יורים שם על בוטים. מי הרג אותו? איזה עמוד מאפן? איזה גרוע זה היה. איזה גרוע אני, לא יודע לכוון. בוא נראה מה זה היער הזה. כוונת יותר טובה לפי דעתי. רגע, איזה יער זה? בוא נראה.
וואי, יותר טוב. יאללה, בוא נלך להרוג אנשים. יש מצב שאנחנו נביא פה ווין. אם יש שם מישהו למעלה, הלך עליו. ביי ביי. מת. לא מבין למה לעשות כזה דבר. אפשר לעשות גם, עלה לי עכשיו רעיון לאתגר לעשות סקאי בייס. אם אתם רוצים. וואו, אם זה שחקן חוץ לארץ, הוא בטח עכשיו מתחיל לקלל פה. כמה הם נוהגים לדבר ככה, אני חושב שהם מפסידים. איפה אנשים? אני רוצה פייט. אנחנו עם 7 קילים. יכולים להביא פה ווין. אני חושב שלסרטון הראשון זה קצת יותר מדי זמן. הם לא חושבים. כולה סרטון ראשון. כאילו לא ראשון, היה לפני. אבל כן. סרטון ראשון בפורטנייט, זה לא יותר מדי. יש לי את כוחות סוג של סנייפר שפוגע 100. סתם. יודעים מה יש לי חיה? ואין אחת. הנה הם בוטים, הם לא מצליחים לפגוע. הם כן. אנחנו עושים מחבואים מאחורי העץ. אוקיי. מעניין אותי אם אנחנו נעשה פה ווין, אנחנו בטופ 10. בוא נתאים. ובואו נלך לזון. שמעתי יריות, אני הולך אליהם. פינג! יאללה. אתם אומרים נביא פה ניצחון. זה מישהו שניצח פעם קודמת ועכשיו הפסיד. יש שם קווין, יש שם את הכתר. I am a king. I am king. הוא לקח את הכתר. יש לי את זה שאני יכול להתאפס לו לרכב. מי יורה עליי? הוא באמת חושב שהוא יכול עליי, פין! יאללה, טופ 5! אם אתם רוצים שאני אמשיך לעלות סרטונים של פורטנייט, תרשמו בתגובות ואני אתאפס לו לרכב. איפה הוא? כולם עליי, צנות. מקום 5, חברים. לא נורא, חברים. לא נורא. לא נורא. מקום 5 זה מכובד. פעם הבאה אני אתאמץ יותר, למה לא שיחקתי הרבה זמן, אני צריך לעשות אימונים. ואפשר גם לעשות לייבים, אם אתם רוצים. בואו נראה. עלינו לבל. אוקיי חברים, זה הכל היום. אני מקווה שנהנתם. יאללה ביי.